אין לכם צל של מושג כמה מכם יצליחו להביא לפה תוך שנה מיליון דולר. גם מי שלא מאמין, פשוט אתם לא מוציאים מעצמכם את מה שאתם באמת יכולים. כי אתם לא מרגישים מחויבות, אין לכם מטרה. וזה דרכו של עולם. אני למשל לא מרגיש שיש לי מטרה לקנות אוטובוס. לא מעניין אותי. סתם דוגמה שעלתה לי בראש, כן? מה הסיכוי שאני אקנה אוטובוס? גורנישט פיל גורנישט. לא מעניין אותי. אם אין לך מטרה, לא תגיע לשם לעולם. עכשיו, מה קורה לאותו אחד שאני אומר לו, שמע, אתה צריך להביא לי מיליון דולר בעוד שנה. הוא יוצא מפה, והוא מתחיל לחשוב, איך אני מביא מיליון דולר? פתאום הוא מתחיל להביא רעיונות מדהימים. אולי אני עכשיו אלך ויחפש נדלן עם איזה שותף, אני אהיה חלק שותף, אני אביא איזה 50 שקל שיש לי בבית. מתחיל, בקיצור, הרעיונות שלו מתחילים לצמוח. עכשיו, מה הקדוש ברוך הוא עושה? בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. פתאום הקדוש ברוך הוא זורק לו, רצית בובי? רצית? הייתה לך כוונה להגיע למיליון דולר? אני אתן לך עכשיו רעיונות להגיע למיליון דולר.